קוראים לי דנה, ואני בת 12, חגגתי היום עם נשות הכותל. ביום שבת עליתי גם לתורה בבית כנסת רפורמי. והחוויה הייתה לי מאוד כיפית. האמת היא שהיום היה יותר שקט יחסית לימים אחרים. שמי רונית, אני אימא של דנה. אנחנו חברות הקהילה הרפורמית במודיעין, קהילת יוזמה, ואני חברת הנהלת התנועה. ומאוד מאוד מרגש לי אחרי שאני מגיעה כל חודש לתפילות כאן, שדנה גם הסכימה ובחרה לעלות גם כאן לתורה. זה מאוד משמעותי בעינינו, השוויון והזכות בעצם שיש לכל ילדה וילד לעלות לתורה בגיל 12 ו-13, וזה היה לנו מאוד מאוד משמעותי כאן. היה לנו תחושה קצת לא נעימה עם הגדרות שסובבים אותנו, וזה שזה לא פתוח, זה מרגיש... והגישה לכותל היא לא פתוחה לגמרי. וזה מרגיש כמו כאילו אנחנו בכלוב, כאילו אנחנו בגן חיות, וכולם מסתכלים עלינו. כשזה בעצם הדבר הכי טבעי בעולם, שבנות 12 קורות בתורה, כשמסביב נמצאות המשפחה וחברים ובנות הקהילה. לנו זה היה הדבר הכי טבעי בעולם, ואני מקווה שזה יביא שינוי, ושבעתיד זה יהיה טבעי גם לבנות אחרות, שיוכלו לקרוא באין מפריע ובלי קריאות ביניים ובלי צעקות מסביב, כדבר הכי טבעי שבעולם. אנחנו מאחלות בטיחות ושוויון בין המינים למדינה, וגם שתחגוג עוד הרבה עשורים. וגם אני מוסיפה סובלנות וסבלנות, ולקבל את השונה, בכל היבט. וגם במקום הזה של האמונה והדרך לבטא את האמונה, כך שבעצם אנחנו נרגיש כאן כחלק מכל ההמון שהיה כאן, ולא כמשהו שהוא מובדל ושונה.